שלום לכם, אני רן ברץ, דוקטור לפילוסופיה שעוסק מזה שנים ארוכות בענייני מדיניות לאומית, בעיקר כל מה שקשור לממשל ומשטר, ביטחון וכלכלה. בין השאר הקמתי את אתר מידה והייתי ראש מערך ההסברה של ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני מגדיר את התפיסה הפוליטית שלי כשמרנות ליברלית, שהיא מבחינתי המשך ישיר לתפיסה הציונית הרוויזיוניסטית מהתנועה שהקים זאב ז'בוטינסקי. בישראל התפיסה הזאת מוכרת יותר כלאומיות ליברלית. אז למה לבוא לכנס שמרנות ישראלית הראשון מסוגו בישראל? קודם כל כי הוא הראשון מסוגו, אבל יותר חשוב מזה. כי שמרנות ליברלית היא מושג מנוון בישראל, לא מלמדים אותה באוניברסיטה, לא מפתחים אותה, והכי חשוב, לא מקדמים אותה. את המצב הזה אנחנו חייבים לשנות מהיסוד, וזה בדיוק מה שהכנס הזה בא לעשות.